תגידו, על מה אתם חושבים כשאתם שומעים דיווח כזה בחדשות? הערב אנחנו מפרסמים לראשונה שמטוס מנהלים שב הלילה לישראל מקטר. אי אפשר שלא להזכיר את התפקיד המשמעותי של קטר בכל הקשור לאותו מסע ומתן לשחרור החטופים. זה מעורר תקווה, נכון? מדינה במזרח התיכון מנסה לשחרר חטופים. אז זהו, שבמקרה של קטר צריך להיזהר. כי שום דבר הוא לא מה שנראה. The Qataris allow their senior religious clerics to go on television and justify suicide bombings. That's not acceptable. The Qataris harbor and shelter terrorists. That's not acceptable. אז איך קרה שמדינה שמארחת ברוחב לב את מנהיגי הטרור של חמאס וטליבן, פתאום החליטה שחשוב לה לשחרר חטופים ישראלים? בואו איתי למסע בעקבות המדינה שתמיד משחקת משחק כפול, אבל נלחצה מאוד ממה שקרה בשבעה באוקטובר. תראו את התמונות האלה. שר החוץ האיראני מגיע לדוחה, בירת קטר, ונפגש עם הנהגת חמאס חול שמקבלת שם מקלט על חשבון המארחת. אותה הנהגה שבמהלך הטבח בדרום תועדה חוגגת אותו מול מסכי אל-ג'זירה, שגם כן שייך לקטר. הבעיה עם התמונות האלה ועם האכזריות הלא אנושית של חמאס, שלא כל החברים של קטר אהבו לראות את זה. ועכשיו, כשבכל העולם מתחילים לדקלם את הסיסמה חמאס זה דאעש, ההתקשרות עם ארגון הטרור פוגעת בתדמית האלק סימפטית של קטר. قطر ساعدت في انشاء منظومه حماس الارهابيه كل هذا المجهود الحربي اللي قامت به حماس هو جاء من اموال قطريه قطر هي مدينه كتنه شيצليخه لاجي على هيسגים עצומים בשנים האחרונות תראו אותה על המפה נסיכות זירה שתקועה בין היריבות המושבעות סעודיה ואיראן איכשהו היא מצליחה לסובב את כולם על האצבע מטהרן ועד וושינגטון השיא שניצב בזיכרון היה המונדיאל. אבל מתחת לפני השטח, קטר כבר הפכה מזמן למתווכת האולטימטיבית בשכונה שלנו. וככה, היא גם יכולה לארח את מנהיגי חמאס וטליבן, וגם את הבסיס האמריקני הגדול במפרץ, באלודייט. Qatar is a good friend and reliable and capable partner, and I'm notifying Congress that I will designate Qatar as a major non-NATO ally. Qatar לא תמיד הייתה נסיכת הנשף. להפך, המדינה מזוהה מאוד עם תנועת האחים המוסלמים שחמאס הוא הסניף העזתי שלה. כשפרץ האביב הערבי, קטר וטורקיה שמזוהות עם האחים דחפו בכל הכוח להפלת משטרים באזור. קטר נתנה כסף וחימוש לעושי דברה, וחשוב מכך, היא רתמה את מכונת התקשורת הכי אפקטיבית באזור לטובת האינטרסים שלה. אני כמובן מדבר על אל-ג'זירה. اكثر الاعلام اللي يدعم حماس هو موجود في اوروبا وفي قطر اعلام يحرض العالم العربي يحرض الشباب العربي ضد الامن والاستقرار في المنطقه بعميم شاخي ابيب العربي بمصرين بمروكو وتونسيا اخيم المسلمين زخوا لاצלחות اديروت واجيو لعمدات مفتاح بشيلتون אבל ההצלחות האלה נבלמו תוך זמן קצר, ובתכלס קטר נשארה בעיקר עם חמאס. אז היא התחילה לתת לארגון הטרור תשומת לב מיוחדת. מיליוני דולרים שנכנסו במזוודות לעזה כל חודש קנו לה השפעה בסוגיה הפלסטינית. זה הפך אותם לרובינות של המזרח התיכון, היחידים כביכול שדואגים לפלסטינים, בזמן שמדינות ערביות אחרות מנרמלות עם הציונים. שוכרו מוסתחק לקטר ואמיריה השוגע, שייך תמים. دعمونا وما قصروا معنا جزاهم الله كل خير وזה בגדול הסיפור של קטר היא רוקדת על כל החתונות מצד אחד מארחת מונדיאל וזוכה ליוקרה חסרת תקדים ברחבי העולם מצד שני מדינה מוסלמית אדוקה שמממנת טרור אבל עכשיו זה קצת הסתבך לה تتمثل اولويات تحركات دوله قطر الدبلوماسيه في السعي للوقف الفوري لاطلاق النار وحمايه المدنيين واطلاق سراح الاسرى הקטרים חוששים שבמלחמה בעזה הם יאבדו את כל הקופה משתי סיבות הקמפיין הבינלאומי שמשווה את חמאס לדאעש מכה גלים במערב התחלחלו מהטבח של חמאס שכפי שכולם יודעים מקבל מימון מקטר בדוחה חייבים לעשות בקרת נזקים ולהביא לשחרור של כמה שיותר ילדים, נשים וזקנים כדי שחס וחלילה לא ידבק בהם כתם הטרור. הסיבה השנייה, הדיבורים על מיתות חמאס לא מוסיפים בריאות לקטרים. כי אם חמאס נופל, אז קטר עלולה לחזור למה שהיא באמת, מדינה קטנה עם שיגעון גדלות. אנחנו נקולו כפה. لا يجوز ان تمنح اسرائيل ضوءا اخضر ولا يفترض ان يسمح في عصرنا باستخدام قطع الماء ومنع الدواء والغذاء اسلحه ضد شعب باشره אז חשוב להבין הקטרים בצד של חמאס ובשום אופן לא בצד שלנו
זה יהיה נכון גם אם תהיה עסקת שחרור חטופים שכולנו מתפללים למענה. הקטרים דואגים אך ורק לאינטרסים שלהם. The Qataris, since the mid-90s, have been sponsoring radicals. They have become a base for the leadership for the Muslim Brotherhood, and the Muslim Brotherhood, you have to keep in mind, is what begot us Takfir and Hijra, which begot us Al-Qaeda, which begot us Al-Nusra. הקטרים הבינו שהמעמד האזורי והבינלאומי שלהם נמצא על הקו במלחמה הזאת. מצד אחד, הם רוצים לדאוג שחמאס ימשיך לשלוט ברצועה. מצד שני, הם חוששים שהמערב וארצות הברית יסמנו אותם כחלק מציר הרשע. אז בפעם הבאה שתשמעו על מאמצים קטרים לשחרור חטופים, תזכרו מה המטרה האמיתית שלהם.